100 שירותים פחות, שהם בנו לעצמם פה בצד הקרקע, חלל אחד, פה חלל נוסף. תמשיך אחריי, תמשיך פה, יש פה מטבח עם הצטיידות של תקופה ארוכה של מלחמה. ואפשר לראות גם שקים של אונר"א, שארגון שאמור לסייע פה לאזרחים, על שבו המאבטחים שלו שלפי סינואר שמרו עליו עם נשקים, הכל נותר פה, הם פרחו, שמעו צה"ל מתקרב אליהם, אותם הם מתקרבים אליהם, ידעו שאנחנו באים, הם פרחו. פה כספת שפרצנו ומצאנו פה מיליוני שקלים ודולרים בתוך הכספת. محمد اخويا وبعدين امي وبعدين انا هات بلادك يا حبيبتي هات بلادك ابو مين معي